רגל מוטינגון. כמובן להיזהר פה, כי אנחנו לא אוהבים נפגעים בצבא. אוקיי, נמשיך הלאה. נמשיך הלאה, תומר, אגרוף. יצאתי, הגעתי לפוס. אתה עושה בדיוק מה שאתה צריך לעשות. אני הולך לכאן. ואתה לכאן. איך הגעת עוד עכשיו? לבגוד את ה... כי הם חושבים על ה... הם חושבים על התהליך, על ה... אתה יודע, ההתגוששות הזאת שאנשים מתייחסים אליה בתור פושנס, אבל לא, אנחנו רוצים לתפוס אותו בה. אנחנו רוצים, אני רוצה לתפוס אותך בה. כן. בשנייה הראשונה. עוד פעם, מחדה, הכנסת אותי למעדה. כן, תראה לי איזה שנייה בספליט. ספליט? רגע,